אוקיי, שלום כולם. הנושא שלנו הפעם הוא האנציקלופדיה מהנייר אל האינטרנט. כלומר, סקירה של הדרך הארוכה שעשתה האנציקלופדיה עד לשלב הנוכחי שהיא נמצאת בה, שבו האנציקלופדיות שוכנות באינטרנט. אז נראה מה קרה. אוקיי, בעצם בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אנציקלופדיה, אנחנו מדברים על על התכנים שלה, על הערכים שנמצאים בה, ואולי על התוספות, כמו הגרפיקה שמלווה אותם. אבל היום אנחנו נדבר דווקא על על המדיום, או המצע, או התווך שמאחסן את התוכן של האנציקלופדיה. ובעצם אנחנו בשלב הזה מכירים כבר שלושה סוגי מדיה שמאחסנים אנציקלופדיות. הצורה הוותיקה שליוותה אותנו כמה מאות שנים, צורה של ספר, הצורה של תקליטור, שלא רק בהקשר של אנציקלופדיה, חייתה שנים אחדות, ופחות או יותר נעלמה. זאת אומרת, עדיין אנשים מחזיקים תקליטורים, אבל אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה שהשתמשתי בתקליטור. והגרסה הדומיננטית של המאה ה-21, שזה האינטרנט. אוקיי, הבולט הבא זה בעצם טעות שלי בהכנת המצגת. התעלמו ממנו. אז כן, אנחנו נגלה שלא מדובר רק בהבדלים פיזיים בין שלושת המצעים לאחסון האנציקלופדיה, אלא שההבדלים הפיזיים גם יצרו הבדלים מהותיים שמשמשים עוד דוגמה לעיקרון של המדיום הוא המסר. כן, אז נתחיל באמת קצת בהיסטוריה של אנציקלופדיות הנייר הבולטות. זה לאו דווקא אנציקלופדיה בריטניקה, היא לאו דווקא הראשונה שבהן, אבל היא בוודאי אחת הוותיקות, ו בוודאי מפורסמת מאוד בין האנציקלופדיות. וכאן אנחנו רואים תמונה של הגרסה האחרונה של הבריטניקה, או גרסת הדפוס האחרונה שלה. ב-2012 נפסקה למעשה ההפקה של מהדורת הדפוס הרגילה של הבריטניקה, כלומר, האינטרנט ניצח אותה, היא ממשיכה להתקיים באינטרנט, כשהמהדורה הראשונה התחילה לצאת לאור ב-1768, ולקח 3 שנים להוציא אותה לאור, שזה מאוד מהיר במה שקשור ללוח זמנים של הפקה של אנציקלופדיה. אוקיי, אז זאת אנציקלופדיה בריטניקה שכתובה באנגלית, ואני חושב שהייתה מאוד מאוד פופולרית במשך הרבה שנים. אנחנו עוד נחזור אליה. והמקבילה העברית שלה, האנציקלופדיה העברית, שכן, להוציא אותה לאור לקח כבר פי 10 זמן מאשר להוציא לאור את המהדורה הראשונה של הבריטניקה, אבל כמובן גם התוצאה הרבה יותר גדולה. כאן מה שאנחנו רואים בצילום זה את מהדורת ספריית פועלים של האנציקלופדיה העברית, שהיא גרסה קצת מאוחרת, לא שונה בתוכן, אבל שונה בצורה של האנציקלופדיה העברית, שכאמור יצא לאור במשך קצת יותר מ-30 שנה, ופריט מאוד חשוב של המפתח יצא לאור רק 5 שנים
לאחר השלמת האנציקלופדיה עצמה. כן, נמשיך בטיולנו בעולם האנציקלופדיות. Children's Britannica לא כל כך מוכרת בארץ, למרות שהנה כאן זה העותק שפגשתי בספריית רמת השרון, והיא התחילה לצאת לאור בשנת 1960, והווריאציה העברית שלה, בריטניקה לנוער, שיצאה לאור החל מ-1977, והמהדורה האחרונה שלה הודפסה בשנת 2004. אלה אנציקלופדיות אחדות, הייתי אומר די מוכרות, שכולן כמובן יצאו לאור על גבי נייר באוסף גדול של כרכים, אבל לא תמיד אנציקלופדיה היא מרובת כרכים עד כדי כך. הנה כאן אנחנו רואים בצד שמאל את אנציקלופדיה כללית קארטה בכרך אחד, ובצד ימין עוד מוצר של אותה הוצאה לאור, שנקרא סופר לקסיקון קארטה. שניהם זה בעצם אנציקלופדיות בכרך אחד, כאשר השם סופר לקסיקון הוא מאוד מעניין מבחינה לשונית. לקסיקון זה שם שנהוג לתת לאנציקלופדיות קטנות. וכאן מצד אחד יש את ההקטנה לקסיקון, ומצד שני את ההגדלה סופר לקסיקון. זאת אומרת, הם לא ידעו כל כך איך לכוון, אבל זה מה שיצא, סופר לקסיקון. האח השמן יותר, שאתם רואים בצד שמאל, אנציקלופדיה כללית קארטה, כאן כבר קראו לה אנציקלופדיה, יש בה 27,000 ערכים ב-1492 עמודים, זה הספר הכי שמן שיש בביתי, אני חושב ביתרון גדול על מי שנמצא במקום מספר 2, אבל כנראה שהיה חשוב מאוד למול להגיד, הנה יש לכם אנציקלופדיה שלמה בכרך יחיד. אז מה שיש לנו באנציקלופדיה הזאת, זה בערך 18 ערכים בעמוד, מה שבמונחים של ויקיפדיה, זאת אנציקלופדיה של קצרמרים, ערכים מאוד מאוד קצרים לאנשים ממהרים שרוצים לדעת במה דברים אמורים, בלי להקדיש יותר מדי זמן להכרת הנושא, והסופר לקסיקון קארטה עושה את אותו רעיון, רק עם מספר קטן יותר של ערכים, מה שעושה אותו רזה יותר. אוקיי. אחד הנושאים שמעסיקים את אלה שיצרו אנציקלופדיות מודפסות, זה סדר הצגת הערכים. הסדר המאוד נפוץ זה סדר אלפבטי, כלומר לפי מיון אלפבטי של שמות הערכים, וכך אני חושב זה קרה כמעט בכל האנציקלופדיות שהראיתי, דווקא יוצאת דופן זה הגרסה של האנציקלופדיה בריטניקה שהייתה הראשונה שהראיתי, ששם ניסו כל מיני דרכים אחרות לסידור הערכים, בחלק מהכרכים הסדר היה אלפבטי, אבל זה שם בכל אופן תוצאה מורכבת יחסית. גישה פחות נפוצה באנציקלופדיות זה סדר לפי נושאים, כלומר להגיד נרכז את כל הערכים שעוסקים במתמטיקה בכרך אחד, את כל הערכים שעוסקים בביולוגיה בכרך אחר, וכך הלאה. אין יותר מדי דוגמאות לגישה הזאת, למרות שיש בה היגיון משלה. הדוגמה שמצאתי, שזכורה לי בעברית, זה אנציקלופדיה שנקראה עולם חדש, יצאה לאור
בסוף שנות ה-70 על ידי ספריית מעריב, וכנראה לא כל כך הצליחה, כי היא די נדירה. אני לא זוכר ששמעתי יותר מדי התייחסויות אליה, אבל הרעיון עצמו הוא בהחלט ראוי להתייחסות, במיוחד אם מביאים בחשבון שכל האנציקלופדיות, גם אלה שבסדר אלפביתי וגם אנציקלופדיה עולם חדש, זקוקות לכרך מפתח שיגיד איפה נמצא ערך או מושג שאנחנו מחפשים. אז אנציקלופדיות שמסודרות בסדר אלפביתי מאפשרות לנו גישה לערכים באופן ישיר. זאת אומרת, להגיד אם אנחנו רוצים את ברזיל, אז אנחנו יודעים מיד לגשת לכרך של האות ב' ושם נמצא את ברזיל. זה קצת מתחיל להסתבך באנציקלופדיה העברית, כשאתם רוצים לקרוא את הערך על משחקי קלפים, אתם צריכים להבין שהוא נמצא דווקא בעוד קוף, כי הוא קרוי קלפים משחקי. למה הם עשו את התעלול הזה של להפוך את סדר המילים לאנציקלופדיה העברית פתרונים? אולי בעקבות ערכי האישים, שגם שם הכל הפוך, ואנחנו פוגשים את האיש לפי שם משפחתו, ורק אחר כך שמו הפרטי, שזה לא הצורה המקובלת של הצגת שמות של אישים בעברית, ואפשר לראות את זה בוויקיפדיה, שם חזרנו להצגה הנורמלית של שמות אישים. אבל בכל מקרה יש לנו את כרך המפתח, שהמטרה שלו, מעבר לאפשר גישה לערכים באנציקלופדיה, לאפשר גישה לנושאים שלא זכו לערך שלם, כך שאותם אי אפשר למצוא בגישה ישירה, אבל כן אפשר למצוא דרך כרך המפתח, שאומר לנו באיזה ערך אפשר למצוא את הדיון בנושא הזה. כן, ובעצם כל הדיון שעשיתי כרגע, הוא אפשר לתאר אותו כדיון בממשק המשתמש של האנציקלופדיה המודפסת. כשאנחנו אומרים ממשק משתמש, אנחנו בדרך כלל מתייחסים לממשק משתמש של מערכות ממוחשבות. בוודאי אנחנו יכולים לדבר על ממשק המשתמש של ויקיפדיה העברית, או על ממשק המשתמש של פייסבוק, או של וורד וכך הלאה, אבל בהחלט המושג ממשק משתמש רלוונטי גם לעצמים לא כל כך ממוחשבים. למשל, יש לי בבית את ממשק המשתמש של מכונת הכביסה, שבהחלט אני צריך ללמוד להשתמש בו, על איזה כפתורים להקיש ואיזה כפתורים לסובב וכך הלאה, כדי ש מכונת הכביסה תפעל. אז באותה מידה, גם כשמדובר באנציקלופדיה, שזאת יצירה קצת מורכבת, אז בהחלט יש מקום לדבר גם על ממשק המשתמש שלה. וכן, הנושא הזה של סדר הצגת הדברים באנציקלופדיה וכרך המפתח הוא בפירוש חלק ממשק המשתמש של האנציקלופדיה, שחשוב להשקיע מחשבה בעניינו גם כשמדובר באנציקלופדיה מודפסת. באנציקלופדיית הנייר יש שלל בעיות, בוודאי מנקודת המבט הנוכחית שלנו, כשאנחנו יודעים שיש פתרונות מתקדמים יותר, אבל אני חושב שלפחות חלק מהבעיות האלה הייתה מודעות לקיומן, גם כשלא הייתה אלטרנטיבה לאנציקלופדיית הבעיה הראשונה היא הבעיה של ההתיישנות. בעצם כבר ברגע שכרך של אנציקלופדיה יוצא לאור, חלק מהערכים שלו התיישנו, מפני שגם הזמן
אולי הקצר יחסית, מרגע שחתמו את הכרך הזה ומסרו אותו לבית הדפוס, ועד שהוא יצא מבית הדפוס, גם בו קורים דברים בעולמנו הדינמי, והאנציקלופדיה מתיישנת, וכמובן שככל שחולף הזמן, המידע שבאנציקלופדיה ממשיך להתיישן, מאורעות קורים והם לא באים לידי ביטוי באנציקלופדיה. כאן אני צריך להתוודות על בעיה שהעיבה על חיי הניסויים שלי. כאשר קראתי בעיתון על אדם מפורסם שנפטר, רציתי לגשת לאנציקלופדיה העברית שלי ולציין בערך שעוסק באיש הזה את תאריך הפטירה. ואשתי אמרה לי, מה פתאום? זה אנציקלופדיה, אתה לא יכול לקשקש בה. וככה האנציקלופדיה העברית שלי המשיכה להתיישן, עד שהגיעה ויקיפדיה, ושם כשמישהו נפטר, או כשמישהו עבר שינוי משמעותי אחר, אני מיד יכול לעדכן את המידע, ואף אחד לא בא אליי בטענות, והאושר חזר לביתנו. עד כאן בעיית ההתיישנות ובעיות חיי הנישואים שלי, ונעבור לבעיה השנייה של קיבוע טעויות. באנציקלופדיה מודפסת, אם חס וחלילה נפלה טעות, הטעות הזאת תישאר שם. אין דרך לשנות אותה, אלא אם כל קורא של האנציקלופדיה יצטייד בטיפקס, או כמובן הפתרון המאוד מפורסם של האנציקלופדיה הסובייטית הגדולה, שכאשר הוחלט על ידי העורך הראשי הראשי שהגיע הזמן למחוק את הערך בריה, אז קוני האנציקלופדיה התבקשו לקחת מספריים ולגזור אותו מהאנציקלופדיה. אבל זה פתרון לא שגרתי. כן, הבעיה הידועה של הדפוס, לא רק באנציקלופדיות, שטעות שנפלה בספר מודפס או בכתב עת מודפס, היא די נצחית. זה נכון שבעיתונים לפעמים בעמוד 17 למטה מספרים באותיות מאוד קטנות, תדעו שהכותרת הראשית שלנו מלפני שבוע הייתה שגויה, אבל מי מגיע לעמוד 17 למטה? עוד בעיה של אנציקלופדיות הנייר זה הגודל המוגבל שלהן. כן, אנציקלופדיות כמו הבריטניקה או כמו האנציקלופדיה העברית תופסות רוחב מדף של איזה מטר וחצי. לא כל כך פשוט למצוא בבתים קטנים מדף פנוי בגודל כזה. בוודאי מולים נזהרים לא להגיע לתוצאות גדולות עוד יותר, לא רק מבחינת גודל המדף, אלא גם מבחינת העלות וכך הלאה. בעיה נוספת זה מעבר בין ערכים, כן? גם אנציקלופדיה מודפסת נוהגת להפנות לערך אחד לאחר. לזה גרסה היסטורית של היפרלינק, שבו כמובן ישנה הצורה שאנחנו מכירים אותה של עיין ערך, שאומרת פרטים נוספים בעניין הזה, יש ערך אחר שייתן לך אותה, ומי שרוצה באמת לציית לערכים הזאת, הוא צריך להתרוצץ בין שולחן. יש בעיה עם הקול. צריך בין המדף שבו נמצאים יתר הכרכים של האנציקלופדיה. מישהו כתב לי כאן בצ'אט שלא שומעים טוב, יש רעש רקע. אבל ידעתי את מקומות, אני לא שומע שום דבר מסביבי, אולי צריך לעשות מיוט. זהו, דוד, אולי כדאי שתעשה מיוט לכולם. תולטת בזה? אני יכולה, אבל אז אני מסתיקה גם אותך. טוב, בשביל זה אני צריך לדעת איך עושים את
אז אני אעשה ותפתח לעצמך אחר כך, בסדר? אולי תעשי את זה את, ואחר כך תחזירי לי את הכל. כי אני לא... אני אעשה לעצמי על דיוט. אוקיי, אז הנה אני ממשיך לדבר. אני מניח שאתם שומעים אותי. דוד, יכול להיות שזה מאצלך? יש אולי איזה מזגן או מעברר או משהו? אני אומר, אני עצמי לא שומע שום רעש בסביבה הקרובה שלי. לא שומעים. זה באמת בעיה. נקווה שהדברים ישתפרו בהמשך. אולי תתקרב למיקרופון. כן, אני די קרוב אליו. למחשב, נראה, אני אמשיך לדבר ונראה איך אתם מדברים. דוד, שאתה לא מדבר אז פחות שומעים את הרעש, לפי דעתי זה מאצלך איפשהו, אבל אני לא יודעת. זה הדהוד של עצמי? אולי, מי יודע. ננסה להמשיך לדבר איתו. את גיתית שומעים מצוין למשל. לא רואה פתרון כרגע. אז נמשיך עם הבעיות של אנציקלופדיית הנייר, אחרי שדיברנו קצת על הבעיות של זום. כן, יש את הבעיה של המוגבלות הטכנית. באנציקלופדיה מודפסת, אפשר לתת טקסט, אפשר לתת תרשימים, ואפשר לתת תצלומים, זה פחות או יותר מה שמתאפשר לנו. באנציקלופדיה מודפסת, כשבפתרונות העתידיים נראה אפשרויות הרבה יותר מעניינות. ובעיה האחרונה שאני מצאתי, אני לא אתפלא אם יש עוד כמה, זה הזמינות המוגבלת. כן, אני רואה שעדיין לא שומעים טוב. לא שאני יכול להצביע על פתרון שיש אצלי. אתה רוצה אולי לעשות אולי טסט עם המיקרופון, או לסגור אותו רגע ולהדליק, כי זה נשמע שיש משהו אצלך. אולי תיכנס מחדש. אתם יודעים מה, נעשה הפסקה לדקה ואני אעבור מחשב, אולי למחשב אחר. אני שמח שמישהו כותב לי שאני צולל, נשמע כאילו אני צולל למים, באמת יש בריכת שחייה במרחק 50 מטר ממני, אבל לצלול לתוכה זה מעבר לכוחי כרגע. אז אני אנסה להחליף מחשב, אולי שם הדברים ייראו טוב יותר. תודה. נעשה הפסקה לדקה. דוד, אתה על מיוט.
יכול לפתור כנראה. הנה, עכשיו אני כאן יחד איתכם. מעולה, שומעים, יופי. אני מקווה שעכשיו זה יהיה יותר טוב. אז נגיע לבעיה האחרונה שיש לנו באנציקלופדיית הנייר, וזה הזמינות המוגבלת שלה. זאת אומרת, בניגוד לפתרונות הבאים שאני אציג, כדי להשתמש באנציקלופדיית נייר, צריך להיות לא רחוק ממנה. היא לא כל כך ניידת, כך שאם אתם מחפשים מידע מיידי, יש לכם בעיה כשאתם רחוקים מהספרייה או מארון הספרים. אוקיי, עד כאן הבעיות, וכעת ננסה לראות על פתרונות. קודם כל, פתרון של הבריטניקה לבעיית ההתיישנות. אפשר לראות כאן שהבריטניקה הוציאה מדי שנה, במשך שנים רבות, כרך שקרוי Book of the Year, והכיל עדכונים למאורעות שהתרחשו בשנה החולפת, כך שקוראי הבריטניקה יכלו לדעת מה עדכני נכון למועד הוצאת ה-Book of the Year. פתרון שננקט באנציקלופדיה העברית, שכזכור לכם יצא לאור משנת 49 עד שנת 80, בשנת 67, כלומר באמצע תהליך הפקת האנציקלופדיה, אבל כבר 18 שנים מאז שהתחילה לצאת לאור, יצא כרך מילואים ל-16 הכרכים הראשונים של האנציקלופדיה, בשנת 83, שזה כבר לאחר שהושלמו כל 32 הכרכים של האנציקלופדיה, יצא כרך מילואים נוסף, וכמובן הבעיה עם כרכי מילואים מהצורה הזאת, שמי שמתעניין בארצות הברית למשל, צריך לקרוא קודם את הערך המקורי בכרך שעוסק בארצות הברית, ואחר כך לקרוא את ההשלמות במילואים א', ואחר כך לקרוא את ההשלמות במילואים ב', ולנסות לסדר את כל הפרטים במוחו לתמונה אחת שלמה. זה פתרון לא משמח במיוחד. אני עוד אגיד שבשנת 95 יצאו לאור עוד שלושה כרכים, כרך מילואים ג', ושני כרכים שמחליפים את כרך ו' שהוא עסק בארץ ישראל. שלושת הכרכים האלה הם פריטי אספנים, כי בזמן שאת 32 הכרכים הראשונים ושני כרכי המילואים שלהם אפשר למצוא די נפוצים, ואפילו אפשר לשים עליהם יד די בקלות ממישהו שרוצה להיפרד מהם, הרי כרך מילואים ג' כבר היו לו כנראה מעט מאוד קונים, פוגשים אותו בספריות, אבל לא זכור לי שפגשתי אותו אצל יותר מדי אנשים שמחזיקים את הכרכים הקודמים של האנציקלופדיה. כנראה זכה להרבה פחות הצלחה. וישנו גם הפתרון שנועד להתגבר על הבעיות המטרידות של כרך המילואים, וזה הוצאת מהדורה חדשה, כלומר גרסה חדשה של האנציקלופדיה, שמשלבת את כל השינויים שקרו מאז המהדורה הקודמת, ליצירה אחת שלמה, שכל ערך בה מכיל את כל המידע הרלוונטי לנושא זה. לבריטניקה היו 15 מהדורות כאלה, לבריטניקה לנוער שיצא לאור בעברית, אני יודע לפחות על שתי מהדורות, אבל ייתכן שהיו יותר, והאנציקלופדיה העברית עדיין לא ברור האם נזכה למהדורה שנייה שלה, כי באופן מוזר כבר לפני 20 שנה בערך, אולי אפילו קצת יותר, נפוצה השמועה
הוצאת שוקן עובדת על מהדורה שנייה לאנציקלופדיה העברית, ולא ברור מה קרה לה, כי בכל זאת עברו 20 שנה על הפרויקט הזה, לא זכינו לראות מידע על גורלו כעת. אוקיי, אז זה לכמה פתרונות שאף אחד מהם לא מושלם לבעיות שמאפיינות את האנציקלופדיה המודפסת, ואז הגיע פתרון מסוג אחר לגמרי, שאומר לזנוח את הנייר ולעבור לתקליטור. כאשר מבחינה היסטורית כמה צעדים בולטים בתחום הזה של אנציקלופדיות תקליטור, אנציקלופדיה אמריקאית של גרולייר, שיצאה לאור בתקליטור, או עברה מהנייר לתקליטור בשנת 85, קומפטון, שהיא אנציקלופדיה לנוער, עברה לתקליטור בשנת 89, מייקרוסופט הוציאה בשנת 93 אנציקלופדיה שנולדה בתקליטור, היא לא הייתה קיימת קודם בנייר, היא יצאה לאור ישירות בתקליטור, והיו לה כמה שנות חיים מאושרות בסביבה הזאת. בריטניקה, לאחר שאנקרטה יצאה לאור, וכנראה נגסה נגיסה משמעותית בנתח השוק שלה, יצאה גם היא בהמשך 93 בגרסת תקליטור ראשונה. ונראה את זה, הנה זה התקליטור של קומפטון, שאפשר לראות, הוא אכן CD, בהמשך אנציקלופדיות עברו מ-CD ל-DVD, מה שאפשר לשים יותר סרטונים, וכאן אפשר לראות באמת את המארז של בריטניקה מהדורת 2004, שאני מאוד גאה להחזיק אותו, כי אני לא יודע לכמה עוד אנשים יש את העותק הזה של הבריטניקה בגרסת תקליטור. אני יכול להגיד לכם שלא בקלות השגתי אותו. כאשר ביקרתי באנגליה בערך, כנראה ב-2004, או פחות או יותר בשנה הזאת, היה לי ברור שבכל חנות ספרים שאכנס אליה, אני אמצא תקליטור של הבריטניקה, כי מה עוד צריך להחזיק בחנות ספרים אם לא את היצירה המפוארת הזאת? ואני יכול להגיד לכם שעברתי שיטוט די ממושך ברחובות לונדון מחנות ספרים אחת לאחרת, בלי למצוא את הגרסה הזאת של התקליטור, עד שבאמת בסופו של דבר הגעתי לחנות שהחזיקה את גרסת התקליטור, אבל זה היה ממש לא פשוט, ויכול להיות שההסבר לכך ש-2004 היא כבר שנה שבה האנציקלופדיות זנחו את התקליטור ועברו לפתרון עדיף, שתכף נגיע אליו. אז בכל אופן, ישנן בעיות גם בגרסת התקליטור, היא לא מושלמת. רק רגע. כן, נתחיל קודם כל עם הבעיות שנפתרו. כאשר אנחנו עוסקים בתקליטור, בוודאי כשמדובר על תקליטור DVD, לא כל כך קל להגיע למגבלת הגודל. זאת אומרת, גודל היחסון של תקליטור הוא מאוד גדול, וכמובן הנפח שהוא תופס
בבית הוא מאוד קטן, כך שיש לנו גודל למעשה לא מוגבל, מעשית כמובן מוגבל, אבל או עקרונית כמובן מוגבל, אבל מעשית רחוק מהמגבלות שלנו. המעבר בין ערכים הוא מאוד מהיר, להבדיל מהבעיה שיש באנציקלופדיה דפוס, באנציקלופדיה על גבי קליטור, המעבר בין ערכים הוא מאוד מהיר, ונוספה מדיה חדשה, קטעי קול, קטעי וידאו, תרשימים דינמיים ורכיבים אינטראקטיביים, כל אלה עשו את חוויית הקריאה או חוויית השימוש באנציקלופדיה להרבה יותר מעניינת, וכמובן דרשו תשומת לב שונה ומורכבת לעניין ממשק המשתמש. הקונפליקט האם מסדר את הערכים בסדר אלפבטי או לפי נושאים, מצא כמובן פתרון פשוט. באנציקלופדיית תקליטור אפשר לסדר את הערכים גם בסדר אלפבטי וגם לפי נושאים. מבחינת הזמינות משופרת, במיוחד לא צריך להקדיש מדף של מטר וחצי, שלא לכל אחד יש אפשרות לתת אותו, התקליטור הנפח שלו זניח, אבל עדיין צריך להיות עם מחשב שמאפשר קריאה בתקליטור. אלה הבעיות שנפתרו, אבל לא כל כך פשוט היה להשתחרר מהמסורת. אם אנחנו מסתכלים על בריטניקה, מהדורת 2002 שלה, את הקליטור שלה, אז היו בה במעט יחסית של קטעי וידאו וקטעי קול, או קטעים של אנימציה, בהשוואה למספר הערכים הכולל. כלומר, הייתה כאן העברה, בעיקר של האנציקלופדיה מהדפוס לתקליטור, ניצול היכולות החדשות של התקליטור, התקדם יותר באיטיות, וגם אנקרטה שנודע ישירות לתקליטור, גם היא אולי הייתה יותר עשירה בקטעי קול וקטעי וידאו מאשר הבריטניקה, אבל גם שם רק חלק קטן מהערכים נהנה מהיכולות האלה. דוד, אולי תחבר את המיקרופון, כי אנחנו שומעים אותך קצת עם רעשי רקע, אז אולי המיקרופון לא עד הסוף בפנים או רחוק ממך? אוקיי, קרבתי אותו קצת אליי. אני רואה שאני צריך לעשות מבחנים טכניים למחשבים שמשמשים אותי, לנסות להבין איך אני מפיק מהם את התוצאה הטובה ביותר. בכל אופן, עכשיו המיקרופון יותר קרוב אליי. כן, וכבר בגרסת התקליטור של האנציקלופדיות, הם התחילו להתחבר לאתרי אינטרנט, כלומר, נתנו על התקליטור קישורים לאתרי אינטרנט שתורמים לקורא, והצעד הבא היה שבסוף שנות ה-90, אחדות מאנציקלופדיות התקליטור עלו לאינטרנט. וכמובן שבאינטרנט נפתרו הבעיות, בעיות אחדות, הגודל הוא ממש בלתי מוגבל, העדכניות הרבה יותר גבוהה, כן, בתקליטור, גם כן ישנה בעיית עדכניות, כי מרגע שהתקליטור נצרב, אז התוכן בו כבר לא משתנה, לעומת זאת באינטרנט ניתן לשנות את התוכן ללא הרף, כך שבהחלט יש לנו עדכניות גבוהה. תהליך ההוצאה לאור לא מסתיים, כי כמובן תמיד אפשר להוסיף ערכים חדשים,
או לשנות ערכים קיימים, והזמינות, בוודאי בטכנולוגיה הנוכחית, ההזמינות גבוהה מאוד, כל אחד מחזיק בכיסו את אנציקלופדיית האינטרנט בשלמותה. אבל יש עדיין בעיות שנוצרו, שאלת התמחור שמאוד הטרידה את אלה שהעלו את האנציקלופדיות לאינטרנט, בזמן שאנציקלופדיה דפוס ואנציקלופדיה על תקליטור, אפשר לקבוע להן מחיר, לקבל תשלום מאלה שקונים אותם. באינטרנט התמחור הוא קצת פחות, הוא יותר בעייתי, בעקבות העובדה שהרבה מאוד מהמידע באינטרנט מוגש חופשי, והגולשים באינטרנט לא ממש ססים לשלם תמורת מידע. יש פה ושם כאלה שמשלמים, אפשר לראות את זה בבריטניקה, שבמהלך שנותיה באינטרנט שינתה מדיניות פעמים אחדות מגישה חופשית לגישה בתשלום, ושוב גישה חופשית. לא היה קל למולים עם שאלת התמחור הזאת. בעיה שבלטה בוודאי בשנים הראשונות של האנציקלופדיות באינטרנט, כרגע אפשר להגיד שהיא נפטרה כליל, זה בעיית רוב הפס. כדי להעביר סרטים או סרטונים, כבר צריך פס רחב, שלא כל כך היה בשנים הראשונות של האנציקלופדיות באינטרנט. היום כבר אנחנו נמצאים בתקופה שרוחב פס גבוה הוא די זמין, לפחות במקומות שאנחנו מכירים. ישנה כמובן הבעיה שחלק מהעולם אין לו גישה לאינטרנט, למשל נקב חוסר חשמל, חיבור לאינטרנט, אבל הנה גם אני לא כל כך רואה את החלק הזה של העולם, אבל נזכרתי שהוא היה. ויקיפדיה בהחלט מנסה להתמודד ולהנגיש את עצמה גם לחלק העולם שאין לו גישה לאינטרנט. אוקיי, והנה הגענו לויקיפדיה שנוסדה בינואר 2001 באנגלית. במהלך השנים נוספו עוד שפות רבות מאוד. המספר, כפי שהיה שלשוק, שהכנתי את המצגת, היה 299 שפות. וכן, נתתי כאן מעט מהמאפיינים שלה. אחד זה שהיא נכתבת על ידי הגולשים, והמאפיין החשוב שנותן מענה לשאלת התמחור, ויקיפדיה היא בגישה חופשית. היא לא דורשת, לא תשלום בכסף, וגם לא תשלום בזמן, שזה אחד מפתרונות התמחור הנפוצים, על ידי זה שמוצגות מודעות יחד עם המידע החופשי. אז מהבחינה הזאת, ויקיפדיה היא חופשית לחלוטין, למעט כמובן המודעות איסוף התרומות שנמצאות בחלק קטן מהזמן. ובקטע של המולטימדיה יש שיתוף שנותן מאגר מולטימדיה שמשותף לכל השפות, שזה עוד איזשהו יתרון. כן, כמובן אנציקלופדיות מודפסות, זה קצת מסובך ליצור בהן מאגרים משותפים. ועוד מרכיב משותף של ויקיפדיה זה ויקימותנים, ובעצם על ויקיפדיה כבר דיברנו לא מעט בהרצאות אחרות, וכאן הצגתי אותה לכבוד השלמות
בתיאור גלגוליה של האנציקלופדיה, מהנייר דרך התקליטור ועד לאינטרנט. וכאן הנה היא ויקיפדיה עם השפות הבולטות שלה. עברית אומנם מוצגת כאן בשפות הבולטות, אבל זה לא בגלל שהיא בולדת, אלא בגלל שהיא השפה שלי. אבל יתר השפות כאן הן בהחלט שפות בולטות, עם יותר מאשר מיליון ערכים בכל שפה, שזה הרבה הרבה יותר ממה שהיה באנציקלופדיות הדפוס. כן, אם לצורך השוואה ניקח את האנציקלופדיה העברית, שיש בה בערך 33,000 ערכים, אז אפילו ויקיפדיה העברית, שהיא קטנה יחסית, כבר גדולה ממנה פי שמונה, והאנציקלופדיה באנגלית, אני לא זריז מספיק כדי לחשב פי כמה היא יותר גדולה. יש לי רושם שזה פי 2,000, אבל גם אם זה רק פי 200, זה בהחלט פער מספיק גדול. אוקיי, עד כאן סקירת האנציקלופדיות מהנייר דרך התקליטור, ששם הייתה שהות קצרה יחסית, אל האינטרנט, שיש לנו את האנציקלופדיות שם כבר 20 שנה, לא מה היא עשה עד הבא, אוקיי, זה הכל. לא הסתכלתי בצ'אט, אם מישהו שואל שאלות או מעיר הערות, אני אלך לראות מה קורה בצ'אט. אוקיי, אומרים לי שעדיין הטכנולוגיה שלי לא מושלמת, אז כמו שאמרתי, אני אעשה בחינה של המיקרופונים בכל המחשבים שלי, ונראה איך אפשר לשפר את המצב הזה. אוקיי, אז היה כיף לפגוש אתכם, ואני מקווה שבהקלטות הבאות כבר אני אהיה מצויה טוב יותר. תודה רבה. תודה רבה. נגיד, תודה רבה. תודה רבה. רבה. מה בעיית התמחור? לא הסבירו, אבל פעם הבאה, איטית. הייתה כאן שאלה, מה הבעיה בתמחור? יש למי שהעלה את האנציקלופדיות לאינטרנט, הייתה התלבטות איך הוא ממשיך להתפרנס מזה. כן, אני לא מדבר על ויקיפדיה שהציגה מודל חדש שאומר, האנציקלופדיה נכתבת על ידי מתנדבים, ואז אין בעיה של תמחור ואפשר להגיש אותה חינם, והאנציקלופדיות הראשונות שהן אנציקלופדיות מסחריות, זאת אומרת, המו"ל שלהן השקיע הרבה כסף ביצירה שלהן, וגם רצה לקבל תמורה בהתאם. הפתרון הפשוט זה להגיד, אוקיי, אתם רוצים להיכנס לאנציקלופדיה, תשלמו דמי מנוי חודשיים, ותהיה לכם את הזכות להיכנס לאנציקלופדיה. דוגמה בעברית, שאפשר לראות אותה עד היום, ואני מאוד אשמח לדעת כמה מנויים יש לה, זה אנציקלופדיה ויינט, שדורשת דמי מנוי תמורת הגישה לערכים שלה. אבל אנציקלופדיות יותר בולטות מהסוג הזה היו בריטניקה, והיו גם אנקרטה, הלכו בהתחלה על מודל של מנויים בתשלום, באיזשהו שלב אנקרטה נכנעה לכוחות השוק וראתה שאין כסף בפרויקט הזה, או מייקרוסופט בעצם, הבעלים של אנקרטה ראתה שלא יצמח לכסף מהנושא הזה, ואנקרטה נסגרה, היא כרגע לא קיימת יותר. בריטניקה, כמו שאמרתי, היא התלבטה בין אנציקלופדיה למנויים,
אנציקלופדיה חופשית שמתפרנסת מפרסומות, וכרגע למיטב ידיעתי בפתרון של, של גישה חופשית שמלווה בפרסומות, בעבר הייתה גם הגישה של אנציקלופדיה למנויים. אוקיי, זה זמן טוב להיפרד, אז תודה שהקשבתם. תודה ושבת שלום. שבת שלום. תודה רבה, דברי. ביי ביי. תודה. תודה לכולם. תודה.